פסיק הטק, בברית האדומה יש לנו את 1-1-1-9-2 בלק טייגרס בר יונה. ואנחנו מתחילים את מקצה מספר 27 בעוד 3-2-1 אקשן. קונקשן עם פיקצל אחד על הבקדרופ. סיקטק עם פיקצל על הבקדרופ. סיקטק חונים. נופרים מתמקמים יחד עם קונקשן. בינתיים בלק טייגרס לא זזים. קונקשן עם פיקצל באיסוף שלהם. הם רוצים לשים אותו, הם מצליחים לשים אותו. ואנחנו מתחילים את שלב הטלאובות. טלאוב! סיקדל, נעים. נופרים רוצים ללכת לאסוף, תכף נראה אם זה עובד להם. קונקשן בינתיים. עוברים אל הבקטרופ עם שני פיקסלים בזרוע שלהם. רצים למטרה שלהם. קונקשן עם שני פיקסלים על הבקטרופ בינתיים. נופרים שמים פיקסל אחד על הבקסטייג' ומנסים לאסוף את נוסף. בלק טייגרס מתקשים לאסוף. בלק טייגרס עם שני פיקסלים בתוך הגריפר. בינתיים סיקטק עם פיקסל יחיד. בלק טייגרס, תגידו לי, מה הבמבה הכי טובה? בלק טייגרס. סיקטק מפילים את הפיקסלים מהבקדרופ. קונקשן עם שני פיקסלים נוספים על הבקדרופ. יש לנו שם כמעט שורה אחת שמזכה בפסיפס. בלק טייגרס. בלק טייגרס מניחים פיקסל על הבקדרופ. נופרים. סיקטק מתקשים לאסוף. בלק טייגרס אוספים עוד שני פיקסלים. נופרים עם ניסיון לאיסוף פיקסל, נראה שזה לא מאוד עובד להם, הם מנסים שוב. בינתיים קונקשן. שמים פיקסל על הבורד ומפילים שלושה ביחד. בינתיים קונקשן עם איסוף של הרבה מאוד פיקסלים בו זמנית. הם מוציאים כמה. הם עוברים לצד השני, הם רוצים לשים אותם. בלק טייגרס מכוונים על הלוח, סיקטק עם דרון אדום. נראה שקונקשן יורים מטוס לתוך המגרש. בלק טייגרס עם דרון אדום כושל. נופרים עם טיפוס יפהפה, הם באוויר. למעלה. כל הכבוד לנופרים. גם באוויר. קונקשן מנסים לטפס. קונקשן באוויר. ונגמר המקצוע.